שמי חדרה, אני אם ל4 ילדים. עברתי לגור בנגב ב-94. כמעט כל הנשים היו בבתים, אין להם מה לעשות, לא יודעות לקרוא ולכתוב, אין להם תעסוקה. תנאי החיים היו מאוד קשים. אני עצמי גרתי בצריף, בלי מים, בלי חשמל, ונולדה לי את הבת הראשונה, והתחלתי לחשוב איך אני יכולה לעזור לבת שלי. כל פעם הייתי יושבת עם כל מיני צעירות, היו להם אותה מחשבה, איך אנחנו יכולות לעזור לחברה שלנו, איך אנחנו יכולים להתקדם, ולאט לאט אנחנו התחלנו לחשוב על להקים עמותה. רצינו לתת לאנשים קודם כל לדעת לקרוא ולכתוב, כי הקריאה והכתיבה הם נותנים להם להיות פעילות במשפחה וגם בחברה. הכלי הראשון הזה הוא מאוד חשוב, כי היא יכולה להתמודד עם החברה המודרנית וגם לעזור לעצמה וגם לעזור לה עם הילדים שלה. בעבר הדרישות החיים היו שונים. האישה לא הייתה צריכה לדעת לקרוא ולכתוב, הייתה עובדת באדמה, היו לה כבשים, היו לה עושה תלבן, היא הייתה בונה את כל הציוד בבית שלה, ביד שלה. אז אלה הדרישות החיים שהיא צריכה ללמוד. בחיים המודרניים כדי לשרוד היא צריכה תעודה. מי שאין לה את זה, היא לא עובדת, היא נשארת בבית, היא לא משתתפת בשום דבר. אנחנו התחלנו לעבוד לבניית קבוצות לאנשים שצריכות לקרוא ולכתוב ערבית וגם עברית, כי השירותים שאנשים מקבלים הם בשפה עברית, ולכן זה מאוד חשוב. אז בנינו תוכנית שהיא קבוצות של חינוך מבוגרות, פרויקטים וגם נושאי של העשרה והשכלה, בנושא של בריאות וזכויות וחינוך מיני וחינוך לחיי משפחה. הפרויקט הריגה זה נתן לנו דחף גדול גם להתפתח ולהכיר יותר אנשים, גם בארץ וגם בחו"ל. עבודת היד הוא חלק מהמורשת שלנו, והאיכות שהגענו נתן לנו תמיכה ועידוד מהחברה, כי זה משהו בא מהחברה שלנו. לקחנו אותו והוצאנו אותו החוצה, וכאילו מתגאות בזה. וגם זה נתן לנו חלון להכיר ולהביא עוד אנשים להכיר את החברה שלנו. כששומעים את הסיפור שלנו, הם רוצים לבוא ולראות. ואני מאוד מאוד גאה מה שהגענו בפרויקט הריגה. זה נתן לנו המון כוח. לקח לנו המון שנים כדי לעמוד על הרגליים ולבנות אותו. לקח לנו המון כדי להעצים את האנשים, לתת להם את הכלים ולעבוד על האיכות, וגם להפוך אותו לביזנס, לשווק את זה. נשים בדואיות באות ועומדות כנס מסוים בתל אביב, בירושלים, בחול, ואנחנו מספרות את הסיפור שלנו. זה אף פעם לא תיארנו לעצמנו. זה הישג גדול לנו ולחברה ולנשים בעולם. לא האמנתי לעצמי שעמותה תהיה כאילו מודל לעמותות אחרות של נשים שהקמו בנגב. סידרה זה שם של עץ. אנחנו בחרנו את השם הזה כי ראינו את עצמנו שאנחנו כמו העץ הזה שגודר במדבר עם תנאים מאוד מאוד קשים, ואנחנו ראינו את עצמנו כמו העץ הזה, למרות המסורת וגם המדיניות ואת כל הדברים האלה, אנחנו עדיין חזקות. יש לנו את היכולת הזאת לשרוד.